איך תהפכו למנהלים במקום להיות פועלים ותעבדו פחות קשה. תהיו עם ראש נקי ורגועים, לבוא, לתת הצעות מחיר, לראות את המכרזים, לעשות את כל מה שאתם צריכים לעשות, גם לזהות בלת"מים כאלה ואחרים, שזה הניהול סיכונים כדי שלא תיפלו בהצעות המחיר שלכם. כשיגיעו הבלת"מים תהיו רגועים. מה הסיבה שתהיו רגועים? כי אתם כבר צפיתם את זה מראש, הכנתם תוכנית מגירה, אינסטלטור לא בא, פותח, תשמע, אתה יכול לבוא לאינסטלציה שנתת לי הצעת מחיר, הוא מגיע ברגע, כי הוא נמצא אצלי בתוך הפרויקט, אני יודע שיש לי חילוף להוא שלא הגיע. כמו שקרה לי באחד מהפרויקטים, פתאום החשמלאי יש לי, סגרתי איתו, שלח לי תמונה בבית חולים, רגל למעלה, מה אני עושה עכשיו? אני צריך את הפרויקט? לא, לקח לי יומיים, הבאתי מישהו אחר. זאת אומרת, אני כבר סגור על הדברים האלה. כי אם אתה לא סגור על פרויקט, תשמע, אני עסוק, יש לי חודש פה, אני עובד במפעל להוא, יש לי ביקורת חשמל, אני לא יכול להגיע. אבל ברגע שאתה לוקח 2-3 חשמלאים, תבקש מהם הצעות מחיר, אתה אומר לו, תשמע, זה הפרויקט, מה הזמינות שלך? אני רושם את הזמינות. אחד לא בא, יש לי את השני, השני לא בא, יש לי את השלישי. זאת אומרת, אני זורם, אני לא עוצר בעבודה. זה מאוד מאוד חשוב.